החכמים האלה, כי החכמים האלה לפחות חיפשו את האילן. זאת אומרת, האדם שמתלבט אם לקנות או למכור, או מה לקנות, הוא אומר, מה יעשה אותי מאושר, הוא בכלל טיפה. האנשים הרגילים בכלל טיפשים, למה? כי הם מתלבטים לגבי דבר שגם כאשר יהיה לך אותו, התודעה מראש שלא תהיה מאושר. זה שיגעון עוד יותר גדול. בן אדם חופר, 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 מה לעשות, לקנות את זה או את זה, את זה או את זה. אבל מה זה משנה? שניהם לא יעשו אותך מאושר. מה אתה כל כך אחרי זה? אם תזכה בלוטו או תהיה נכה, בעוד שנה אתה תרגיש אותו דבר. זה בדקו, מצאו, ככה בדקו. אז מה אתה כל כך אחרי, אובססיבי? למה אתה כל כך מפחד להיות נכה, ולמה אתה כל כך רוצה לזכות בלוטו? אבל בכל מקרה, שנה אחר כך אתה תרגיש אותו דבר. מה אתה כל כך משוגע על זה? עכשיו, הם לפחות התלבטו, הם לפחות קלטו שיש איזה אילן, יש איזה משהו שבו כל הרצונות מגיעים לשלמות אמיתית, והם התלבטו בעצם איך להגיע אליו. כמובן, שלא הצליחו, שזה בעצם מייצג את האדם עצמו שהוא אין לו מושג איך להגיע לשכל של האחדות, אין לו מושג על מה לעשות כדי להגיע לאחדות של המציאות, להכיל את כל ההפכים וכו' וכו'. ובא חכם אחד ואמר להם, מה הכוונה בא חכם ואמר להם? בא חכם ואמר להם, הכוונה שהאדם מקבל שכל, זה נקרא בא חכם ואמר להם. בא איזה חכם ואמר להם, למה אתם חוקרים באיזה צד ללכת אל האילן? למה אתם חוקרים איך להגיע לאילן? תחקרו בתחילה מי ומי האנשים שיכולים לבוא על אותו אילן. בכלל תחקרו האם בכלל אתם יכולים להגיע לשם. אתם חוקרים מה הדרך לשם. תשאלו בכלל האם אתם יכולים להגיע לשם. זה כמו, אני אסביר את העניין. חקרו, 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 גילו שיש אלוהים. מה זאת אומרת שיש אלוהים? גילו שיש אחדות, שיש אלוהים, שהכל אחד וכו' וכו'. אלוהים לא הכוונה האלוהים של הדתיים, זה כבר הסברנו, זה השטן, אלוהים הכוונה השכל של האחדות. זאת אומרת, חקר האדם, חקר, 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 גילה שאם הוא יצליח להגיע להיות אלוהים, אז בעצם הוא יחווה את השלמות. כמו שרבי נחמן אומר, שלמות יש רק להשם יתברך, ובלעדיו כולם חסרים, ומי שנכלל בו יש לו שלמות. ואז עכשיו האדם אומר, רגע, אם לאלוהים יש שלמות, אז בוא נראה איך אני יכול להפוך להיות אלוהים. אם אני אצליח לחוות את אלוהים, אז במילה אני אחווה את השלמות של אלוהים. ואז מה האדם עושה כמו כסיל? שואל, טוב, איך להתקרב לאלוהים? איך להתקרב לאלוהים? שהוא כבר משקר, למה אדם משקר? כשאדם אומר, איך אפשר להתקרב לאלוהים? הוא בעצם מניח, הוא משקר, למה הוא משקר? כי הוא מניח שאפשר, עכשיו הוא שואל רק איך. נשאל, האם אפשר בכלל? שזה תמיד אני מתקן, כי אדם שואל איך אפשר, אחרי כן מי אמר שאפשר? תשאל האם אפשר? בכל מקרה, אמר להם, למה אתם חוקרים באיזה צד ללכת על אילן? תחקרו בתחילה מי ומי האנשים שיכולים לבוא לאותו אילן. למה? כי לאותו אילן לא כל אדם יכול לבוא אצלו. כי אם מי שיש לו את המידות של האילן, פה הוא כבר מגלה להם מי כן יכול להגיע אל האילן. כי מה נגיד הטעות הדתית, המהות של הדת, מה הטעות שלה? למה הם עושים מצוות? כדי להתקרב לאלוהים. אבל אם הם היו שואלים את עצמם, רגע, האם בכלל אפשר להתקרב לאלוהים? מה מהותה של ההתקרבות לאלוהים? אז הם במילה היו מבינים שמהותה של ההתקרבות לאלוהים פירושו להבין שהכל אחד. ובמילה זה אומר שהתורה היא ההפך של ההתקרבות לאלוהים. כי אם אתה אומר זה מצווה וזה עבירה, אתה בעצם עושה את ההפך של ההתקרבות לאלוהים. עכשיו, בגלל שהם לא שואלים בכלל האם אפשר להתקרב לאלוהים, מה זה להתקרב לאלוהים, אלא כמו חמורי גרם עושים מצוות כדי להתקרב לאלוהים, בלי בכלל להבין מה זה אלוהים, איך להתקרב אליו, מה זה אומר. כן, לכן הם עושים בכלל, מתרחקים ממנו. כי הם בעצם עושים את ההפך של מה שהם מנסים להשיג. למה? כי הם שואלים איך, איך להתקרב לאלוהים, איך. איך? אבל מי אמר שזה טוב בכלל להתקרב אליהם? מה זה להתקרב אליהם? ומה זה כרוך? מה זה אומר? מה המשמעות של הדבר? לכן, פה הוא מלמד גם לשאול, צריך לדעת לשאול את השאלה הנכונה. אל תשאל איך, תשאל האם. אל תשאל איך להגיע, תשאל האם בכלל אני יכול להגיע. ופה הוא כבר נותן להם את הטיפ. אומר להם, כי אותו אילן, לא כל אחד יכול לבוא אצלו. מי יכול להגיע לאותו אילן? כי אם מי שיש לו שלוש עמידות של האילן, רק מי שהוא דומה בשלושה דברים לאילן, לשכל הזה, רק הוא יכול להגיע לשכל.
כי זה האילן, יש לו שלושה שורשים. שורש אחד הוא אמונה, והשורש השני הוא יראה, והשורש השלישי הוא ענווה, ואמת הוא גוף האילן. זאת אומרת, יש לנו אילן, שיש לו שלושה שורשים, הוא מחובר לשלושה שורשים. אמונה, יראה וענווה. ומתוך השורשים האלה, מה צומח? צומח הגוף של האילן, והגוף של האילן, מהו גוף האילן? גוף האילן הוא האמת. ומשם מוצאים ענפים בעל כן, אי אפשר לבוא אל האילן, כי אי מי שיש לו מידות הללו ענן. וכמובן, עכשיו אני מוסיף, וכמובן, שכמו שרבי נחמן אמר, אמונה, יראה וענווה, הוא גם יכול להגיד, שמחה, תפילה ותורה וגוף האילן זה נר נשמה. כן? יכול להגיד משהו, זה לא משנה, הוא נתן פה שלושה שורשים, תכף נדבר עליהם קצת, אבל מצד האמת זה לא דווקא שלושה שורשים האלה, כי בסופו של דבר כדי להגיע לאמת אתה צריך להגיע לשורש של כל הדברים בעולם. כל הדברים בעולם הם שורשים של האמת, בסוף הכל מתאחד לאותה נקודה, זה לא רק אמונה, יראה וענווה, גם כפירה, אהבה וגאווה, גם הם השורשים של האמת. בן אדם שיכפור עד הסוף, בן אדם שיוהב עד הסוף, ההפך של יראה, בן אדם שתהיה לו גאווה עד הסוף, גם הוא בסוף יגיע לאמת. כן, הכל בסוף מצטלב לתוך האמת. ככה שרבי נחמן בחר פה שלושה דברים, שלושה דברים שהם לא קריטיים בעניין, אבל נסביר אותם בקצרה. אמונה, מה זה אמונה? אז אמונה כמובן, בפשוטו, קודם כל נסביר את הפירוש האמיתי. אמונה פירושו השכל הגדול, השכל שמעל השכל, השכל האמת, השכל הנקהת. כשרבי נחמן אומר אמונה, פירושו השכל הגדול. אמונה פירושו שכל, שלא יתרוך, חס וחלילה. רבי נחמן לא היה משוגע. המשוגעים מאמינים. בינם שלא יודע, מאמין. אם אתה לא יודע, אז אתה מאמין. שזה נקרא שקרן. כי אם אתה לא יודע, תגיד שאתה לא יודע, למה אתה מאמין? אם יש משהו שאתה יודע אותו, תגיד שאתה יודע אותו. עכשיו, אם אתה מאמין בו, זאת אומרת שאתה לא יודע אותו. אז אם אתה לא יודע אותו, תגיד שאתה לא יודע, אל תגיד שאתה מאמין. רק שקרן מאמין. השקרנים מאמינים, למה? כי הם גם לא יודעים וגם משקרים שזה נכון. למה לשקר? תגיד, לא יודע. אז לכן רבי נחמן חס וחלילה לחשוב שהוא התכוון לשקר, לאמונת השקר. חס וחלילה, רבי נחמן שאומר אמונה, הכוונה השכל הנקנה, שהוא נקרא תבוא את השוב עם ראש המנה, השכל העליון שמעל השכל. הכוונה, שורש השכל זה נקרא אמונה. עכשיו אני אוסיף ואגיד שגם בפשוטו, בן אדם שרוצה שתהיה לאמונה, נגיד שאמונה זה כפשוטו, אוקיי? אבל אתה צריך שיהיה לך אמונה בשלמות. ואמונה בשלמות זה נגד השכל, מה שרבי נחמן הסביר אותו עשה מחדלת, על החלל הפנוי. והדרך היחידה להגיע לאמונה בשלמות, זה על ידי שאתה מנקה את עצמך מהשכל לגמרי, חס וחלילה, בלי שכל, רק אמונה, בלי שכל. אבל אין שום דרך בעולם להגיע לרק אמונה, בלי שכל, בלי להתמודד עם השכל. אתה קודם כל חייב להתמודד עם השכל כדי לזרוק אותו לגמרי. אתה לא יכול, אין שום דרך שבן אדם יהיה לו אמונה בלי שום שכל, בלי שלפני כן הוא יתמודד עם השכל. כי אתה חייב לנקות השכל, אתה לא יכול לברוח ממנו. לכן בין כך ובין כך, מה שלא נגיד אמונה, בסופו של דבר, אם זה בשלמות, אתה מגיע לשכל. אתה חייב, אתה לא יכול להאמין בשלמות, ללא כל טיפת שכל, בלי שלפני כן יטרד את כל השכל ונטרד את השכל, אפשר עם שכל. ושהם יבדקו שכל אחד יכול לבדוק האם הוא מסוגל לא לברוח מהשכל, אלא לנטרל את השכל בשורשו, כדי לנטרל את השכל בשורשו ולהיות רק באמונה פשוטה. לשם כך אתה צריך שיהיה לך יותר שכל מהשכל, אתה צריך שיהיה לך שכל, להבין את השכל של השכל, להבין את שורש השכל, לנטרל אותו ולהישאר עם אמונה. לכן אתה בכל מקרה צריך בסופו של דבר שכל. עכשיו, השני הוא יראה. מה זה יראה? הכוונה של אדם צריך שיהיה יראת שמיים. עכשיו, מה זה יראת שמיים? רבי נחמן מסביר, יראת שמיים פירושו שידע ממי יתיירא. זאת אומרת, שתבין ממה אתה מפחד. תבין את שורש הפחד שלך, תבין מהו שורש הפחד. עכשיו, הפחד בשורשו הוא טוב. הפחד, היראה והאהבה הם בשורשם אחד. לתקן, להעלות את מידת היראה לשורשם, מה שרבי נחמן מביא, להעלות את עמדת היראה לשורשה, פירושו שהיראה והאהבה יהיו אצלך אחד. ואני אקצין ואגיד, תחשוב על החרדה הכי גדולה, שאתה לא רוצה לחוות אותה, תחשוב על הדבר הכי רע, שאתה לא רוצה לחוות אותו. עכשיו, תביא את עצמך למצב שתהיה מסוגל להכיל אותו ברמה הרגשית. כדבר טוב וליהנות ממנו כאילו הדבר הכי טוב בעולם. זה
נקרא לתקן למידת היראה, שאתה מחבר את היראה ואת אהבה. הדבר השלישי זה ענווה. הדבר השלישי, רבי נחמן אומר, אתה רוצה להגיע לאילן, אתה צריך שיהיה לך ענווה. עכשיו, מה זה ענווה? ענווה, יש הרבה סוגים של ענווה. יש את הענווה של השקרנים, שאומרים, אני אפס, אני אפס. כן, כמו איזה שקרן מפורסם, שאומר לתלמידים שלו, תגידו, אני אפס, אני אפס. יש הרבה שקרנים כאלה, ככה שזה מדובר על כולם. כל אחד שיחשוב על מי הוא מכיר, זה מדובר עליו. גם עליו, לא עליו, גם עליו. אני אפס, אני כלום, אני כלום, אני כלום. זה שקר, זה נקרא, רבי נחמן אומר, ענווה של שקר. כי אם אתה כלום, למה אתה צריך להגיד שאתה כלום? רבי נחמן אומר, אנשים אין להם מושג מה זה ענווה. רבי נחמן אומר, מי שמתקרב לצדיק אמיתי, מה הוא מקבל? כבונוס גאווה, גדלות. אם איך אתה יודע אם התקרבת לצדיק אמיתי או לא? אם מתחיל להיות לך גאווה, אם אתה מתחיל להיות לך גאווה, זה סימן שהתקרבת לצדיק אמיתי. אבל אתה יודע איזה גאווה צריכה להיות לך? הגאווה של ענווה. מה זאת אומרת גאווה של ענווה? רבי נחמן לא הסביר, רק אמר שאתה לא מבין. אני אוסיף עוד משהו. רבי נחמן כותב שמי שרוצה להגיע לשכל של ארץ ישראל צריך לשכוח את השכל של חוץ לארץ. רבי נחמן אומר, איך תשכח את השכל של חוץ לארץ? על ידי שתהיה לך גאווה. כי מי שיש לו גאווה שוכח את כל מה שהוא למד. ולכן אם אתה רוצה להגיע לארץ ישראל, לשכל הגדול, האמת, מה אתה צריך? אתה צריך שיהיה לך גאווה, שאתה תשכח את השכל של חוץ לארץ, ואז אתה תקבל שכל גדול יותר. רבי נחמן אומר, אבל צריך גאווה בחוכמה. כי יש כל מיני סוגים של גאווה. בכל מקרה, הרעיון הוא שהגאווה והענווה זה בכלל לא מה שהם מבינים. זה בכלל עניין אחר לגמרי. גאווה אמיתית, או ענווה אמיתית, זה אותו דבר. מה זה ענווה אמיתית? פירושו ידיעת האמת, ידיעת ערך עצמך. מה זה ערך עצמך? זאת שאלת השאלות. ערך עצמך בפשוטו פירושו תדע מי אתה. שאתה אומר את המילה אני, תדע מה הפירוש. אם בן אדם לא יודע מה פירוש המילה אני, אז הוא לא יודע את הערך של עצמו שבן אומר אני רוצה, אני עשיתי, אני הלכתי, מה זה אני? ידיעת ערך עצמך פירושו תדע מה פירוש המושג שאתה אומר אני. מה זה אני? אז יש כאלה שחושבים שאני זה הכוונה ביטוי של אלוהים. גאונים גדולים. הוא אומר, אתה יודע, אני יודע שאני זה חלק אלוה ממעל. ומה זה אלוה? ומה זה ממעל? ואיך זה חלק שלו? ואיך זה מתחבר אליו? בקיצור, גם אם בן אדם חושב שהוא זה ביטוי של אלוהים, זה לא אומר שהוא יודע מי הוא, כי הוא עדיין לא יודע מי זה אלוהים. אתה חייב להבין מי זה אלוהים, ממה אלוהים עצמו עשוי, כשאלוהים אומר אני, למה הוא עצמו מתכוון, ועכשיו תבין מה זה נקרא. שאת אומר, אני, אם אתה חלק מאלוהים, ואתה לא מבין מה זה אלוהים, אז אתה גם לא מבין את עצמך. דיינו בשורה התחתונה, ידיעת ערך עצמך פירושו הבנת מהותך. וכמובן שאפשר לעשות את זה בכל מיני כיוונים. ואמת הוא גוף האילן. רבי נחמן אומר לך, אתה יודע מהו אותו אילן שמחזיק את הענפים שתחתיו נמצאים כל הבעלי חיים ועליו נמצאות כל הציפורים? אמת. אמת זה גוף האילן, זה פשוט מסה רצינית של אמת, רק אמת יש שם. יש הרבה דברים שמובילים אותך אל האמת, אבל בסופו של דבר, אם אתה רוצה לחוות את האחדות, שכל החיות יגיעו על סיפוקם, ושיריבו ביניהם, ואף פי כן תחווה את זה כאחדות, ושכל הציפורים יהיו מרוצות וכו' וכו', לשם ככה אתה צריך שיהיה לך את גוף האילן, אתה צריך שיהיה לך את האמת. בסופו של דבר, בתכלית אתה צריך להגיע אל האמת. שזה דבר גדול, צריך להתבונן בדבר הזה, כי רבי נחמן אומר, רק האמת היא אותו, רק ממנה יוצאים הענפים שנמצאות שם הציפורים והבעלי חיים. האמת, האמת, מה זה אומר האמת? האמת פירושו להפסיק לשקר. לשלב א', מה שאתה לא בטוח, אל תגיד אני בטוח. עכשיו, זה לא אומר שתגיד שזה לא נכון. כל זמן שאתה לא יודע אם משהו מסוים, במוחלטות, אם הוא נכון או לא נכון, תגיד, אני לא יודע. אל תגיד, זה נכון, אל תגיד, זה לא נכון. פשוט, תגיד, אני לא יודע. תתרבן את עצמו, אמור, אני יודע. לא יודע, אולי זה נכון. בן אדם שחושב שהוא לא בסדר, זה שהוא שקרן. כל בן אדם בעולם שחושב שהוא לא בסדר, הוא שקרן. למה? כולה אתה בסדר ואתה לא יודע שאתה בסדר. אולי, אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל מה? אני, תראה מה עשיתי, זה לא בסדר. ואולי זה הכי בסדר, וכולם לא בסדר בזה שהם חושבים שאתה לא בסדר, ואתה בכלל הכי בסדר בעולם. ולהפך, בן אדם שאומר, אני בסדר. אתה גם שקרן. אולי אתה לא בסדר, וכולם
טוב, הם לא בסדר בזה שהם חושבים שאתה בסדר, בכלל אתה הכי לא בסדר בעולם. אולי. מה, אתה יודע הכל? כל זמן שאתה לא יודע הכל. תגיד, אני לא יודע, אל תגיד לו אני בסדר, אל תגיד אני לא בסדר.